חזרנו. בואו נדבר כמה דקות על בריאות דיגיטלית. פיתוחים רפואיים חדשים שיאפשרו לאבחן מחלות ולרפא אותן בצורה מהירה יותר. מהאפשרות לבצע בדיקות פשוטות בבית, דרך אפליקציה שתזכיר לנו לקחת כדורים בזמן, ועד אבחון מדויק יותר של מחלת הסרטן. הכתבה של עמרי ברק. זו הבדיקה הרפואית השנייה הכי פופולרית בעולם. קמים בבוקר, עומדים בפקקים, בדרך לקופת החולים. שם ממתינים בתור רק בשביל לתת בדיקת שתן. כבר עשרות שנים שזה נערך באותה הצורה. אבל כעת יש דרך חדשה. הנה, יש תוצאות. אז הבדיקה שקמתי בבוקר, נסעתי באוטו, חניתי, עמדתי, נתתי למישהו מרשם, קיבלתי כוס, עמדתי בתור, הלכתי לשירותים ונתתי, עשינו אותה בבית בשלוש דקות, בשירותים שלנו, קיבלנו תוצאות תוך 10 שניות, אנחנו והרופא. חברת Healthy.io מתל אביב כבר פועלת בשנה האחרונה בבריטניה, בהולנד ובישראל, ומאפשרת לרבבות משתמשים לעשות את הכל מבלי לצאת מהבית. יונתן אדירי היה יועץ הטכנולוגי של נשיא המדינה לשעבר שמעון פרס. אחרי שעזב את הסטארט-אפ הקודם שאותו הקים, הוא חיפש את הדבר הבא. לפני כמה שנים אמא שלי חוותה אירוע די טראומטי רפואי בטיול בסין, וזה הכניס אותי עמוק לתוך עולם הרפואה. אנחנו די ניהלנו את השלושה הימים הראשונים של הפגיעה שלה, רימוט, על בסיס טלפונים ועל בסיס תמונות. ומשם העמקנו בשאלה, אם אפשר להפוך טלפון למכשיר רפואי, מה המוצר הראשון שיעשה הבדל להרבה אנשים. It's exactly the same dipstick the nurse uses, and your doctor receives the results immediately. כל מי שצריך לעשות את הבדיקות שתן האלו, מקבל את הבדיקה הזו הביתה. למעשה בבדיקה יש לו כוס, כמו הכוס של המעבדה, רק בגרסה ביתית, ויש לו את הסטיק שתן ומדריך באפליקציה. הלכנו לשירותים בבית, במצב שאנחנו נהנים מהפרטיות שלנו. בשלב השני, האפליקציה מדריכה אותנו לטבול את הסטיק, טובלים אותו ומניחים אותו על טבלת הצבעים שלנו. באותו שלב האפליקציה כבר מדריכה אותנו איך לבצע את הסריקה. קופת החולים מכבי ומאוחדת כבר אימצו את המוצר, ונשים בהיריון מבצעות את הבדיקה מהבית. התוצאות נשלחות ישירות לרופא או לרופאה. במקביל בחברה עובדים כבר על אפליקציה נוספת, ניסוי קליני עם הרופאים והאחיות בבית החולים תל השומר, צילום ומדידה של פצעי לחץ. Amazon is buying into the heart of the US healthcare industry and shaking up the prescription drug machine. בשנים האחרונות כמעט כל חברות הטכנולוגיה הגדולות משקיעות מיליארדי דולרים בתחום הבריאות הדיגיטלית. אמזון רכשה בית מרקחת מקוון. Google is actually working on a pill that would look for cancer cells lurking deep in your body. גוגל מפתחת כל הזמן מערכות בינה מלאכותית לחזות מחלות. אפל הודיעה רק בחודש האחרון על שיתוף המידע הבריאותי האישי עם מפתחי אפליקציות. הראשונה היא מדיסייף הישראלית. בארצות הברית 50% מהאוכלוסייה לוקחים יותר משלוש תרופות מרשם ליום. מדיסייף מבינה מה הסיבה שאתה לא לוקח את התרופות שלך ונותנת לך את המענה הנכון בזמן הנכון. על פי החברה, בכל 4 דקות מת בארצות הברית מטופל כתוצאה מאי נטילת תרופות עקבית. האפליקציה של מדיסייף דואגת לנהל את התרופות של המשתמשים, מתזכרת למלא את המלאי וגם יודעת להתריע אם קיים סיכון חיים כתוצאה מנטילת תרופות שונות יחד. פה לדוגמה אתם רואים את הפרופיל שלי, אתם רואים שיש 3 תרופות שאני לקחתי בבוקר. אם אני עובר לבת שלי אורן, אתם רואים שבשעה 7 בערב היא צריכה לקחת את הוויטמין D3 שלה, ואם היא לא תיקח, אני אקבל התראה על כך שאורן לא לקחה את התרופה שלה. הבעיה הייתה שזה היה נותן לי תזכורת, יכול להיות שהייתי במקלחת, הייתי בשירותים, לא תמיד. הייתי פנוי באותו רגע, הייתי משתיק את זה ושוכח. כמה זה נוח? כמעט מגיע לאיזה 95% נטילה לפספוס. המטרה היא להכניס לראשו של החולה את החשיבות העצומה של לקיחה קבועה, בשעה קבועה, ואם אתה נוטה לשכוח, יש לך עדיין כלי שאתה בחיים לא מניח, וזה מזכיר לך. עד 2020 שוק הבריאות הדיגיטלית צפוי לצמוח בעולם ל-$200 מיליארד. על פי עמותת סטארט-אפ ניישן סנטרל, בישראל פעילות כ-500 חברות בתחום, ורק בשנה האחרונה הושקעו בהן כ-1.2 מיליארד שקל.
רוב הסטארט-אפים לא מנסים להחליף את הרופא או האחות ולהציע שיטות אבחון חדשות, אלא פשוט מתבססים על הבדיקה הקיימת, מייעלים אותה באמצעות הטכנולוגיה ומגיעים כך לתוצאות מדויקות יותר. התהליך היום הוא תהליך מאוד דומה לתהליך שפתולוג בא וביצע ב-150 שנה האחרונות. הוא פשוט מסתכל על ביופסיה זכוכית מתחת למיקרוסקופ. לוקח לו הרבה מאוד זמן לבוא ולבצע את הפעולה הזאת, וכמובן, שוב, הוא יכול לעשות טעויות. עד לפני כשנתיים, אבי ויידמן שירת כקצין בכיר באגף המודיעין ביחידת 9900. הוא היה אחראי לפיתוח של מערכות טכנולוגיות בשילוב בינה מלאכותית וראייה ממוחשבת, אבל כשהשתחרר, הוא רצה להמשיך לתרום. הפעם, כחברת סטארט-אפ. אבא שלי ביצע בדיקה לזיהוי סרטן פרוסטטה, ולקח כ-30 יום עד שהוא קיבל תשובה שהכל בסדר. ואז שאלתי את עצמי, למה הוא צריך לבוא ולחכות 30 יום? למה הוא לא יכול לקבל תשובה מאוד מאוד מהירה? כך הוא הגיע לעולם של אבחון הסרטן. יחד עם שני חבריו ליחידה, אלירון אמיר ולוטן חורב, הם הקימו את נוקליאי. כפי שביחידה הצבאית הם פענחו תצלומי אוויר ולוויין, כעת המערכת החכמה שלהם יודעת לפענח ביופסיות ולתת תשובות בדיוק של יותר מ-99%. פתולוג מגיע בבוקר, במקום להסתכל בתוך המיקרוסקופ, הוא משתמש במערכת עצמה. היא יכולה להצביע לפתולוג, הנה, תסתכל עכשיו כאן, אלה כל אותם נקודות שהן נקודות שחורות קטנות שנמצאות כאן. בקלות, פתולוג יכול לפספס חיידקים כאלו שנמצאים בתוך תמונה. המערכת שלנו תאפשר לקבל תשובה בצורה הרבה הרבה יותר מהירה, ותחסוך הרבה מאוד טעויות ותקלות שיכולות לקרות לאותם פתולוגים שנמצאים בעומס רב מאוד. כן, הסטארט-אפים הרפואיים האלו הם רק קצה הקרחון של תעשייה שצומחת בקצב מסחרר בארץ ובעולם. המערכת עצמה היא מערכת שעושים בה שימוש בארצות הברית, בבית חולים בסן דיאגו. יש לנו שיתוף פעולה עם תשע שומר, והמערכת נמצאת בתהליכים של בדיקות ראשוניות. בשנים הקרובות, הפיתוחים הללו ישפיעו על חייהם של מאות מיליוני אנשים בעולם, ועל הדרך יצילו חיים בזכות כוחה של הטכנולוגיה. המצלמה שמפתחים בערך 10 קילומטר מפה באפל ישראל, אותה מצלמה שפותחת את הפנים באייפון 10, היא כלי רפואי ממדרגה ראשונה. ואם זה יהפוך להיות הסטנדרט בשנים הבאות, בקומה הזאת ידעו לייצר מזה מכשירים רפואיים. רק לפני כמה שבועות, אלני פוריירה הייתה היריבה הגדולה ביותר של ישראל. אחרי שהגיעה למקום השני באירוויזיון, היא הופיעה כאן.